יואו, אתה לא מבין, אתם פגשתי שבוע שעבר. מה את מי? את האקס שלי. יאה, מה איתו? עדיין זבר. זה הנושא שלנו גם להיום. היי לכולם, אני אלון וזאת חן. אז השבוע באמת אנחנו מדברים על זבל, מהו ומה זה התחממות גלובלית בכללי. מה זה התחממות גלובלית בעצם? שאלה טובה. התחממות גלובלית זה עלייה של טמפרטורות בכדור הארץ בתוך האטמוספירה עצמה. איך זה קורה? ממספר סיבות. קודם כל, תהיו מופתעים, אבל הפלוצים של כל בעלי החיים בתעשיית הבשר עושה עלייה בטמפרטורות. יש חור באוזון מעל אוסטרליה, חבר'ה, שזה משהו רציני. אבל לא, ברצינות, תעשיית הבשר היא באמת הגורם מספר אחד בעולם שאחראי להתחממות גלובלית. ואיך זה קשור לי לאופנה? טוב, אז גם כל הגידולים החקלאיים זה גם משפיע מאוד. קצת מתחבר לנושא של גרין וגרין וושינג, איך אנחנו יודעים מה באמת ירוק ומה מחכה ירוק רק בשביל למכור יותר. הרי יש הרבה שטחים חקלאיים שבכלל היו מיועדים למזון והומרו לגידולי כותנה, גידולי משטח. אז אם חיפשתם סיבה להיות טבעוני שאוכל רק, איך הוא מזה? רק צמחים. רק לוקל, אורגני? קונה רק אורגן. זה סיבה טובה, עד כמה שאף אחד לא אוהב אותם, אתם צודקים, כאילו אין לי מה להגיד. אבל גם תבדקו מה אתם קונים, אם אתם קונים כותנה, תבדקו שהיא באמת גדלה במקום שמיועד לכך ולא על חשבון סלסלת הירקות שלי לארוחת הצהריים. סופו של דבר גם אל תשכחו שזבל, כמו שהאקס שלי ואני נפרדנו והוא עדיין זבל, הוא לצערי לא הולך לשום מקום, וגם האקס שלך אם אני לא טועה, כי זבל לא נעלם. תודה רבה שהצטרפתם אלינו ותצטרפו אלינו גם לפרקים הבאים. מוזמנים גם לצפות בפרק הקודם. ושיהיה אחלה סופש. אם יש לכם איזשהם שאלות או תגובות, בבקשה תגיבו. אז שכחו לשלוח לנו.